יש. הצגה שהנוער הרים בעצמו. יש. יש. ויש פי שניים שחקנים ממה שהיה שנה שעברה. ילדים משתתפים? משתתפים, וגם כן, הרבה יותר משנה שעברה. אני גאה להיות לעזר ולראות מהצד איך יצירה מקומית על ידי 100% נוער כפר יהושע קמה לתחייה עם כל האילוצים. הפקה מורכבת מאוד שהנוער הפיק בעצמו. כתיבה שנונה שהנוער כתב. שירים ומסורת שהנוער הקליט ועיבד. מה עם התפאורה? ואפילו את התפאורה הנוער עשה בעצמו. רעיונות, חלומות, באמת קסמים על הבמה. חשיבות היצירה הזו למקום קהילתי כמו שלנו גדולה מאוד בעיניי, וחשוב שתישמר ותזכה לתמיכה ואהבה שלנו. עכשיו נגיד כמה תודות מכל הלב לכל העוסקים במלאכה. לבארי מפיק העל, לעידן, עופרי, עידו ודולב, למיקה, ענבר, עומרי, אור, נעמה, רותם, מעיין, רותם, דולב ודגן, לאוריה, לתומר יסקן, לאוהד ירים, למוטי מטריקס, לנועה ירים, לחלי שוורץ, לרקדנים המקסימים, להורים התומכים, ותודה מיוחדת וגדולה לבר כהנו. יש, אני בטלוויזיה, אני בטלוויזיה. שניסחה על הכל ביד רמה, על העבודה הקשה, שבלעדיה לא היינו נהנים היום מההצגה המקסימה הזו. אפשר להתחיל? אז כן, אפשר להתחיל. רגע, אני רק אקרא למספר. ברוכים הבאים לכפר יהושע. מרכז העולם. סיפורים רבים סברו עליו. על הלכים. ועל עובדי האדמה אשר גרים. אבל היום, היום אספר רק סיפור אחד. זה אולי נראה כמו כד חלב רגיל. אבל בעבר, הוא שינה את חייו של בחור אחד. אלאדין, שרק עכשיו עבר לכפר. אבל סיפורנו הוא לא מתחיל באלאדין, או בכד החלב. סיפורנו מתחיל במשק של ראש הוועד. יש פינקה? בואי, צריך כבר להתחיל חליבת בוקר. כן, ואני צריכה עזרה עם המעדר כאן בתעלה. חלבתי גם חליבת בוקר, גם חליבת צהריים וגם חליבת ערב אתמול. וגם חרשתי את החלקה ליד הוועדים. תנו קצת לנוע. לנוע? בזמן היינו לא אנחנו? עבודה היא כל חיים וסמים. עבודה, עבודה, עבודה. יש עוד דברים בחיים. כמו מה? אהבה. אבל יש פרות, יסמין, ומי שצריך לחלוב אותן. מילים כדורבנות. את שמעת את היסמין? אוף, אין לי כוח כבר. אני פשוט הולכת לאיזה שער. אני אחלוף כבר מחר בבוקר. יסמין, שלא תעזי! יסמין, שלא תעזי לצאת! יסמין, שלא תעזי להגיע את הטרקטורון! יסמין, שלא תעזי לפנות שמאלה! יסמין! היא הלכה. אל תתערבי. מגדל המים. אוי, שלא ימנה, סיפרת את זה כבר איזה 100 פעמים. אפשר קפה
הפוך. וגם קשה מאוד. הנה. לטלוויזיה. איפה אני אשב? יסמינקל, מה את עושה פה? את לא אמורה לעזור לאבא שלך בחליבה עכשיו? אפשר לשבת פה? כן, בטח. היי, אני ילדית. אני יסמין. אני לא מזמן עברתי לגור בכפר. באמת? ברוך הבא. יסמינקה, מסרי בבקשה לאבא שלך, ראש הוועד, שעץ התנה ליד המנגירה חוסם את כל המדרכה. משפחה לטלפון. אין בעיה, שמואל, אני מסור. תודה רבה. את יודעת במקרה איך מייבשים טלפון? שמים באורז נראה לי, למה? סתם שואל בשביל חבר. יסמינקה, אם כבר מדברים, למה את והחברים שלך משאירים מגשי פיצה ריקים במגרש? אלה ילדים הקטנים, אני תמיד מנקה. מעניין מאוד, יש ערב סדנת יצירה במועדון לחבר. כן, אני יודעת, זה לכיתות א' ב'. נכון. יסמין, את באה לפקל מגבעת השואלים? כן, באיזה שעה? מתאים ב-5? למה לא? ואיפה זה הגיע? סגור, אז תתראה. ביי. ביי. וואו, תראה מה שעה. אני חייבת ללכת לעזור לאבא שלי במשק. כן. עבודה, משק. היה לי להכיר, אז נתראה? כן. ביי. ביי. רגע, יסמין, שכחתי את הטלפון. תודה, בטעות לקחתי את האורז שלך. תשמחי עליי. רוצה קצת אורז? לא, תודה. ביי. ביי. דע לך שהיא הבת של ראש הוועד והיא תהיה מעוניינת רק במושבניק אמיתי. מושבניק אמיתי? בואו חבריה ונסביר לאלאדין מה זה להיות מושבניק אמיתי. היה לי רעיון. ג'פר. מגדל המים כבר לא משתמשים בו. נכון. אז מה דעתך? לשטח אותו ולבנות במקומו מגרש חנייה. ג'פר, סגני הנאמן. יצאת מדעתך! נכון מאוד. פניני חוכמה, היא אומרת. זוהי ההיסטוריה שלנו. אני לא רוצה יותר לשמוע על זה. בסדר, עוד מעלתו בשבת. מה אנחנו לא הולכים להצגה של פורים? איך הם התאמו בשנה שעברה? אך אם אני הייתי ראש הוועד, הייתי יכול לעשות מה שאני רוצה. חבל שאתה לא... שקט, סבוב אלוף. ותפסיק להשאיר את הנקודות זבל השחורות שלך בכל מקום. אך אם רק היה לי את גד החלב הקסום של משק 91. אבל האגדה מספרת שרק מי שבליבו טמון הרצון להיות מושבניק אמיתי יוכל למצוא את משק 91. חבל שגם זה אתה לא... שקט! אבל מי? מי? אוף! אני לא מצליח לרקוד כמו מושבניק אמיתי, למרות שבליבי טמון הרצון להיות מושבניק אמיתי. לא יכולתי שלא לשמוע אותך. שלום, אני ג'פר, סגן ראש הוועד. אם באמת טמון בליבך הרצון להיות מושבניק אמיתי, אז האגדה מספרת שרק מי שבליבו טמון הרצון להיות מושבניק אמיתי
תוכל למצוא את משק 91. ובמשק 91 יש שם משהו שאני צריך. כד חלב קסום, ישן, שאין בו שום דבר מיוחד. סתם חתיכת פח חסרת חשיבות וערך. אז למה אתה צריך אותו? נוי. מה? דקורטיבי לקישוט. בכל אופן, רק מי שבלבו הרצון להיות מושבניק אמיתי יוכל למצוא אותו. אז אתה אומר שבלבך טמון הרצון? להיות מושבניק אמיתי? כן, מה צריך לעשות? לך לשדות בעיניים עצומות, ואם באמת טמון בלבך הרצון להיות מושבניק אמיתי, אתה תמצא את משק 91. שם, לך ללול הישן והבא לי את כד החלב הישן. אבל אל תפתח אותו. תשאיר אותו סגור. זה ברור? כן. אתה מוכן? כן. אז תעצום את העיניים. כן. ועכשיו, לך תביא לי את הגז, לך תביא אותו. משק 91. יש כאן מישהו? מישהו? בל מופפת. את יודעת איפה כד החלב הישן? תודה, בעלה. אוי, לא. נתקלו. איך נצא מכאן, בעלה? מה, זה? לטפס עליו? מה, לנער אותו? מה, לאכול אותו? מה, לפתוח אותו? אבל ג'פר אמר שאסור. טוב, נו. היי, 93 שנה בכד החלב תופסות לך את הצוואר. שלום לך, אדוני, אני הג'יני של כד החלב, לשירותך. יש לך 3 משאלות. מה הולך פה? היי, בלה. היא קציר 1927, עונה משובחת. אז, אדוני, מה תבקש? מה, אני אדון שלך? אני לא מבין. אני אסביר לך הכל, אם רק תשב ותקשיב לשיר, שאת הכל תבין. אני הג'יני של הכפר, תמיד לשירותך. מאז תקופת המייסדים, ממתין בקד פה בשבילך. כמו אברהם על המחרשה, הצ'קלקה של רענן. רק פתח את כד החלב, אני תמיד מוכן. ואז אומר, החבר אלאדין היקר, יש פה כפר אמיתי. כבשים, פרות, תרנגולות, אך לא היה לך חבר כמותי. החיים הם בפרדס, אז בוא תקטוף מהם איתי. באוזני תלחש בקשתך, לא היה לך חבר כמותי. היבול הוא א', והכל כאן לכבודך. אתה המלך, הוועד, האגודה, רק תבקש וזה שלך. יש פה מבחר גדול, תוצרת איכותית. אני רוצה מושבניק מרוצה, לא היה לך חבר כמותי. רוצה קצת זיקוקים, בחיים מתנפחים, טרקטור מעופף, ויהיה כאן כיף, קהל מושלם, פה בבית העם. אם רק תגיד אברה קדברה, בניד אף אף, הכל נמוג מיד ונעלם. הנה קסם, הנה אור, זו רק ההתחלה. הרשימה ארוכה היא עד בלי די, תבקש כבר זה ממש כדאי. מה תרצה רק תבקש, מיד זה יתממש. האווירה פה מתסיסה, אז תקלו אל הכניסה. אדון אלאדין, העניין בשבילה.
בשליטתי. אני פועל או מתבלבל. לא היה לך חבר, לא היה חבר, לא היה לך חבר, לא היה חבר, לא היה לך חבר כמו אותי. לא היה לך חבר כמו אותי. אבל הקהל לפני 93 שנה היה יותר נלהב. גם אלו נוראים. אז אדוני, מה תבקש? שלוש משאלות. אז אתה אומר שאתה יכול לעשות הכל? אז אני רוצה אינסוף משאלות. אוי יופי, עוד מתחכם. יש כמה חוקים, ילד. אי אפשר לבקש עוד משאלות. אני לא גורם לאנשים להתאהב, אני לא הורג אנשים, ואני גם לא מחיה אותם מהמתים. אז אין טעם לבקש לראות את יהושע חנקין כמו זה שלפניך. יהושע חנקין? ממי נתקעתי פה? אני לא מעלים זבובים, זה מושב חקלאי, ואני לא סותם את הבורות בכבישים, זה הסטייל של המקום. מה? כל כך הרבה חוקים? אז אתה בטח לא יכול להוציא אותנו מהלול הישן הזה. הכל אבוד! אל תהיה דרמטי, בטח שאני יכול. לא, אתה לא, אנחנו תקועים כאן לנצח. אתה רוצה שאני אראה לך? לא מאמין לך. בבקשה. הוכחתי, נשארו לך שתי משאלות. מה אתה מחייך, ילד? טוב. טכנית, לא ביקשתי משאלה ראשונה? אתה הוצאת אותנו מעלול על דעת עצמך. מה פתאום? בטח שביקשת. לא, אני לא. רק רגע. אל תהיה דרמטי, בטח שאני יכול. לא, אתה לא, אנחנו תקועים כאן לנצח! אתה צריך הוכחה? בוא אני אראה לך. לא מאמין לך. הנה. טוב, אבל אין יותר משאלות בחינם. אז שלוש משאלות, מה תבקש? בחירה קשה. מה אתה היית מבקש? אף פעם לא שאלו אותי את זה. אבל אני מתלבט בין פלאפל ביום שלישי במרכז, אבל כל השבוע... פה! לבין פרה שעושה שוקו. אבל האמת היא, אני הייתי רוצה להיות חופשי. מה, אתה אסיר? כן, זה כל הקטע בלהיות ג'יני. כוח קוסמי אינסופי, אבל כלוא בתוך כד חלב קטן שמסריח מחלב חמוץ. אני אשחרר אותך. כן, בטח. אני מבטיח, אחרי שאבקש את שתי המשאלות הראשונות, אני אשתמש בשלישית כדי לשחרר אותך. עסק, אז, אוי. מה תבקש, אדוני? אז... יש מישהי ש... שכחת? אני לא יכול לגרום לאנשים להתאם. תקשיב רגע. נו, תקשיב. אבל אפילו לא דיברתי. אתה מבין, ג'יני? היא הבת של ראש הוועד, והיא כל כך מדהימה. אבל היא לא תוכל להתאהב למישהו שהוא לא מושבניק אמיתי. יש לי רעיון. אני רואה לאן זה הולך, אני קורא אותך, בחור, אנחנו באותו ראש. ארמדיל אחד בדרך אליך. מה? לא! אני רוצה להיות מושבניק אמיתי. להיות מושבניק אמיתי, כן. אבל אם נכנסת למשק 91, זה אומר שבלב שלך, בפנוכו בפנוכו, אתה מושבניק אמיתי. אבל אתה לא מבין, ג'יני. אני רוצה משק, כובע טמבל, מגפיים ודברים כאלה. מה שתבקש, אדון. עכשיו אני מושבניק אמיתי!
שיהיה מקום לחקלאי הזר. צאו וקבלו את פניו אין שנקמתו. השתיקו רעש מטוסים, אתם תאהבו אותו. זה הלי חקלאי בשבילי, אלי מרקובסקי. יש לו מחר איכותי ומוכר יותר מלמיצור. לפי הנהוב במושב, אביהו לא תנה עכשיו. ומכל משת הגישו תוצרת לי. זה הלי חקלאי בשבילי, אלי מרקובסקי. יש לו לולים מרשימים וגדולים, כל אפרוח זהב. חכו עד לך שבועות, כל העמק יבוא הזירות. איזו עגלה הוא הכין, תהיה מפליא. יש לו שני טרקטורים וגם טנדר. לא, זה לא יכול להיות. ושדות הגרבן שערים. וואי, זה המון. ואם זה לא מספיק, אז תדעו ש... יש לו 900 חובות, יש 490 ואלף תרנגולים. זה אני חקלאי בשבילי, אלי מרקובסקי. איזו תפוקה, יש לחלב, הלוואי וגם לי. שמע על יסמין מכולם, אז הוא בעד מרכז העולם. ואם הוא כבר כאן, אז קבלו את החקלאי אלי. ממשיך! יסמין, כן? יסמין? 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 אל תדאג, אלי? אלי. כן, אלי. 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 לי. לי. אלי. איתי. בכל מקרה, אל תדאג לי, אני אשכנע את יסמין. תודה, תודה, אדוני ראש הוועד. אז ספר לי, של מי אתה? אני של... מה זה משנה, אני אתה, כולנו מאוברוץ'. אוברוואץ'. מה אמרת? אוברוואץ'. אוברוואץ'? זה צפוף ומסריח בתוך כד החלב, ואני מעדיף להיות שם מאשר לשמוע את מה שאמרת עכשיו. יסמין, כן? בואי תכיר את החקלאי לי, הוא מושלם בשבילך. אבא, אתה לא תחליט עליי. חכי, יסמין! זה לא שהוא מרמת אישי או משהו. יסמין! יסמין? יסמין, איפה את? יסמין? את כאן למעלה? מה? למה עלית לשם? אני פה. יסמין, זה אלי. החקלאי אלי. אוי, שנו, עוד פעם הוא. מה אתה רוצה? חשבתי אולי ש... תרצי לצאת מתישהו? מה אתה חושב? שרק בגלל שאתה חקלאי כל כך גדול, אני אתאהב בך מיד? מה, לא? יש לי... 4,000 דונם. מה, באמת? לא. להיות מושבניק אמיתי, זה לא קשור לכמות הפרות שיש לך במשק. זה קשור לכמות הפרות שיש לך בלב. וואו. אתה יודע? אתה מזכיר לי מישהו שפגשתי פעם בתחנת קפה. מה, אני לא. אני שותה פקר קפה רק בהר השועלים. גבעת השועלים? כן, זה. טוב, אז כנראה שלא. ומה זה משנה בכלל? ממש נחמד בתחנת קפה. נותני לי צ'אנס. אז איך זה פה עכשיו? אין לי כוח אליך והשטויות שלך. נותני לי צ'אנס. לא, מצידי תקפוץ במכון תערובת. טוב, אם זה מה שאת רוצה. אני, לא! לאן הוא הלך? מה? יש לך בעלה מעופפת? חשבתי שהן יכחדו. את רוצה סיבוב? אני לא יודעת. תסמכי עליי. יש כיבוד. את רוצה קצת אורז? בסדר, אני באה. החקלאי עלי. הנה הפירמידות של מצרים. וואו. הנה מגדל פיזה. אוי, המגדל הנטוי של פיזה. אלכוהול ג'ל? כן. בלה? והנה משהו שלא רואים כל יום. כאן 22. וואו. היי, הנה ילדים קטנים מחופשים.
עצים. איזה יפים. וואו. תראה איזה יפה פה. על הפרה, נקודות סחורות על התרנגולות, נקודות סחורות על מגדל המים, נקודות סחורות על כד החלב הקסום, נקודות רגע, כד החלב הקסום! אני לא מאמין! זה בדיוק כד החלב הקסום שאדון ג'פר מחפש. אני אביא לו אותו, ואז הוא יפסיק להכות בי מהמחבל זבובים המטופס שלו. ג'פר, ג'פר! מה, זבוב אלוף? מנוחת צהריים תהיה בשקט. אבל תראה מה מצאתי. כד החלב של משק 91! כל הכבוד, זבובי הנאמן. אדון חדש? כן, אני אדונך החדש, ואתה תגשים את משאלותיי. רגע, יש שיר שלם לפני זה. שקט! לא שירים ולא ריקודים! אתה תעשה רק מה שאני אגיד, זה ברור? ולמשאלתי הראשונה, אני רוצה להיות המחשף החזק ביותר בעולם. מה שתבקש, אדון. דומוס המים! רגע, איפה שבתי את כד החלב שלי? מחפש משהו. ג'פר! ג'פר, תחזיר לאורח שלנו את כד החלב שלו. לא ולא, ג'יני, ולמשלתי השנייה, אני רוצה להיות ראש הוועד. מה שתבקש, אדון. ג'פר, אחרי כל השנים האלה, למה אתה עושה את זה? ובכן, הכל התחיל בילדות. וזה למה אסור לי להיכנס לאוקראינה יותר. אבל סטיתי מהנושא, בכל אופן. ומאז לא ראיתי יותר את אריק לביא. אך לא אמרתי נואש! וזה, ידידיי, למה אני עושה את כל זה? אתה תשלם על זה, ג'פר. החקלאי לא יעצור אותך. כן. שומרים? מה, אדוני? סגן, ראש הוועד. כן, אדוני, סגן, ראש הוועד. זה ראש הוועד בשבילכם. אני רוצה שתתפסו לי את החקלאי עלי. למה? מה הוא עשה? אני יודע. הוא עלה על שדה זרוע עם קלאב קאר. לא נכון. תפסיקו, מה אתם עושים? תעזבו אותו. תפסיקו. אני לא רושה את זה, ג'פר. אין לך סמכות יותר. שומרים, פנו אותם. כן, אדוני, ראשון. ג'יני, למה אתה משרת אותו? הוא האדון שלי עכשיו, ואני חייב לשרת את האדון שלי. ואותך אני אשליך למאגר. מאגר מלא דווקא, ירד הרבה גשם. כן, אילן טל מדד 790 מילימטר גשם עכשיו. איזה יופי. רגע, לא, אני תובע. ג'יני, עוד לא השלמתי את כל המשאלות, אז אני עדיין גם האדון שלך. אני מבקש שתציל אותי. מיד. ועכשיו, למשאלתי השלישית, שג'פר... רגע, אבל הבטחת שתשתמש במשאלה השלישית בשביל לשחרר אותי. כן, אבל...
יש לי רעיון. ג'פר! מה? אתה יודע מה חזק יותר מראש הוועד והמכשף החזק ביותר? ביחד? מה? הג'יני? אתה צודק! ג'יני! ולמשאלתי השלישית! אני רוצה להיות הג'יני החזק ביותר בעולם! מה שתבקש, אדון. אתה מבין, ג'פר? להיות ג'יני זה כולל הכל! וגם את הקהל! ג'יני, תדליק את האור! זה הקהל שבו ג'פר תקוע עכשיו. לא לפתוח. אתם תשלמו על זה! ואני אתקע את זה במשק 91. משק 91 של נהלל! לא! רק לא נהלל! היה. ועכשיו, ג'יני, למשלתי השלישית. אני רואה לאן זה הולך, אני קורא אותך, בחור, אנחנו מאותו ראש. תרנגול הודו אחד בדרך אליך. לא! אני מבקש שתהיה חופשי. איזו אצילות! הוא ביטל את תרנגול הודו! תודה, אלאדין. תודה, ג'יני. אתה רואה, אלאדין? תמיד היית מושבניק אמיתי. עכשיו אתה מבין, אלאדין, שלהיות מושבניק אמיתי זה לא קשור למספר השנים שאתה גר במושב או לכמות המגפיים על המרפסת. להיות מושבניק אמיתי זה פשוט להבין שמושב זה לא עיר. בזמן הירידה מהכביש המהיר, כשריח הריח מתעלה באוויר, צריך לתת לגוף להמשיך. מושב זה החבר'ה, זה כלבים חופשיים, זה זבובים בקיץ ובוץ בחורף, זה כביש ישן ושבור שכל בור בו מטלטל את הרכב כמו תינוק בהריסה. לגור במושב זה לא לשלם דמי כניסה. זה לא עניין של מסמכים שמוגדר בתעודת הזהות. לגור במושב זה אומר להתמסר למהות. אז בוא, אלאדין. תצטרף אלינו לכפר, ותצטרף אלינו לשיר! בחרנו להקדיש את שיר הסיום של ההצגה לזכרו של מולי מאירז. לפני כשבועיים הלך מולי לעולמו. מולי נולד בכפר וחי בו כמעט 82 שנים. כל השנים, קולו המיוחד ליווה את הכפר בחגים, באירועים ובמסיבות. ולכן, נבצע את השיר שמולי שר בחג ה-50 לכפר. זמנים להצטרף. Yeah.
הג'יני של הכפר, תמיד לשירותך. בתקופת המייסדים עומדים בקד פה בשבילך. הוא עברה לי על המדרשה עד שהקלטה של רעננה. להודות גם תודה ענקית, ענקית, על החזרות, החוריאוגרפיה, מורן ודנאלה כמובן, תודה רבה, תודה רבה. ועכשיו אני רוצה להזמין את השחקנים לבמה. יש לנו שי נחמד בכפר יהושע. בואו חמודים, בואו. עמרי אייזנר. ברי שמיר! גולם, גם עזר, מקבל חוזר. רם נבו. עידן זמיר. אור ימדוקי. רותם כהן. אופרי הלוי. נעמה הלוי. עידו. עכשיו חבר'ה, יש פה תחנות הילדים, אוקיי, מסביב, ודוכן של נגיעות לחמנייה. אז תהנו!